אז מה הספק שיש לך? לא ספק, אני פשוט נתפסת לסתירה הזו. למה? שמה? שבין ההתאבות לבין החשיפה שלי ללמוד איתי. בין? בין תהליך ובין חשיפה שהיא מיידית. חשיפה שמה? היא מיידית. חשיפה שמה? שהיא מיידית. אה. אוקיי, זה... גם מה שאנחנו חושבים שהוא תהליך הוא מיידי, זה אולי לא רואים את זה בהתחלה. אז מה זה אומר? איך שאני רואה את המחשבה, זה אומר לי, פוגעה. זה מיידי, לא? רק מה שקורה, רוב האנשים מזוהים עם המחשבה, ואז כשהם רואים אותה, היא מתפתחת לאור. וזה גם מיידי, זה מיד מתפתח לאור. כי זה הכוח, האשליה בעצם יוצרת אשליה שיש עתיד, נכון? שיש עתיד. רק יש עתיד? מיה. יש עתיד? על מימד אחר לא? איזה מימד? אני מדברת להסביר למה אין אותי, אבל בכל זאת קשה. רגע, בואי נשאר על המימד של המחשבות. במחשבה. יש עתיד. יש עתיד? לא, אם אתה לוקח כל מחשבה וחוקר אותה, אז אין עתיד. בואי נלך אם יש עתיד. בתוכן שלהם, כן. בואי נראה, תגידי לי את העתיד. הפשוט של חייך. בגלל זה אני לא רוצה פילוסופיה, אני רוצה תכלס. תגידי לי את העתיד שלך. ככל שאני אתרגל יותר, כך אני אמצא יותר את התשובות שלי, כך אני אגיע יותר למעלה, או השקט שלי, או כך אני אפסיק לסבול. יש קשר עם סיבה לתוצאה, למרות שאני מבינה. הרעיון הזה ימשיך לשמר את הסבל בתוך. ככל שאני אתרגל יותר, אני אפסיק לסבול. מה יקרה אם תתרגלי ולא, ויעלה בתוכך עוד כאב? אז מה תגידי? שאני אתרגל יותר, אני אפסיק לסבול. אז מה? התרגול לא עובד. אז זה זרעים לסבל. אני מניחה שאם אפשר באמת, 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 באמת לשמוט את זה, אז לא צריך יותר פחום. ולא הסימן שבכל זאת יש איזשהו תהליך, ואיזה מבלבל. התהליך הוא מנטלי. את כבר לא... מי שאת, לעולם לא התחיל לסבול ולעולם לא סובל. בואי נחזור לעתיד. מה העתיד שלך היום? אני לא כל כך חושבת. בואי, תחשבי. מה את הולכת לעשות? על היום? כן. אני הולכת לתקן את האוטו. אוקיי, בסדר. לאן זזת במחשבה? לעתיד? כן, אבל כן, תחשב, אני יודעת. לא, לאן זזת? לעתיד. ואם אני אגיד שזזת לעבר? אז אני אגיד שאתה צודק. כי מה את רואה? כי אני רואה איזשהו מסך שהיה לי עוד לפני שבאתי אותו. בעצם רשמים, זיכרונות של העבר. אוטו, שיש לך אוטו, זה מעבר. ושאת הולכת לתקן אותו, זה אומר כבר תיקנת אותו בעבר.
זה אומר, למרות שאת אומרת שאת הולכת לעתיד. נכון, אני משתמשת בקונספטים כדי להסביר לעצמי. לא, אפילו את לא צריכה להשתמש במושגים בשביל להסביר. ההרגל הוא להקרין את העבר ולהאמין שההקרנה של העבר היא גם תהיה העתיד, נכון? רק את מזהה שבעצם את מקרינה את מה? את העתיד? תאווה. אז יש אותי? אני מן מסוים, אני יודעת שלא. אני גם חשה שלא, ואני יודעת באמת ידיעת מינית שלא. אני חושבת. באיזה מימד? למרות זאת, על מימד האמיתי. אני לא מדבר עליו. אני בכוונה מכוון לשדה של האשליה. גם באשליה אני יודעת שאין עתיד. יש סיפורים. שמה הם? שהם מבוססים על אהבה. יופי. אז בעצם, אז איפה התהליך? התהליך? איזה תהליך המנטלי שמתרחש עכשיו? תהליך של עבודה, איפה, אם אני... אוקיי, בסדר, בסדר, אוקיי. שהציפייה לתוצאה מקורה בעבר. ואז אני אומר, יש תהליך בעתיד, אני שומע שאת אומרת שאת רואה שאין עתיד, יש רק עבר. אז איזה תהליך יש? אני יודעת. ובאיזשהו מקום קשה לי באמת להפריד את הקשר בין סיבה ותוצאה שלה. מה, איזה סיבה ותוצאה? למרות שאני יודעת באמת שאנחנו לא יכולים לכוון לשום תוצאה. אבל עדיין. לא, לא, אני לאט לאט איתי, שאני אבין. טוב. כשאת אומרת סיבה ותוצאה, למה את מתכוונת? שיש קשר בין מה שאני עושה ובין מה שיקרה. אנחנו חוזרים... אז אני יודעת, אני יודעת. אני אומרת לך שאני יודעת, ומצד שני, לפעמים אני לא יכולה להתנתק מזה. זה בגלל שכחה. זה לא שאת אמורה להתנתק, זה, השכחה זה, אני חושב שיש עבר. מתי אני מזהה שאין עתיד, שאני מפסיק להזדהות עם המחשבות? של העבר. המוקרן על המסך זה אשליה? מה שמוקרן, כן. זה מאוד חשוב בשביל כולם. אני רוצה לשאול את הקשר הזה משהו. כן. אני רואה שלפעמים אני חוקרת מחשבות שיש לי על העתיד. אני יכולה לראות את תמונות המנטליות ואני מבינה שזה משהו שהתבסס על העבר. אני רואה תמונות מהעבר שקרו לי. ואני חוקרת ועדיין אני מרגישה שאני נסחפת בתוך זה ולא, זה לא נקטע שם. אחרי רגע את מאמינה שיש עתיד. כן, שזה לא נקטע בכלל בעבר, שעדיין העבר קיים. בוא נתחיל עם זה. נכון. אז דבר ראשון, אז תחזרי בצורה מאוד פשוטה להיות נוכחת מה קורה עכשיו. כן? לכאן. אני יושבת, אני... אז את רואה שאת מדמיינת? חולמת? אפילו זה לפעמים, דיברנו על זה פעם, אפילו זה לא תמיד מצליח לקטוע לי את החלימה. שאני מנסה לחזור וזה עדיין שם מאוד חזק. זה נראה אמיתי. זה עדיין נראה אמיתי. בסדר, זה, זה מתמוסס כשממשיכים להסתכל על זה, מה לעשות. אני אפילו פותחת עיניים לפעמים, תוך כדי מדיטציה או משהו בשביל להסתכל, בשביל שזה יהיה יותר מוחשי. זה מוכר. להאמין לך שזה מתמוסס? כלומר, כך שזה כאקסל? אוקיי. אני הקראתי, אני תכף אקריא שלב שלב, הקראתי אתמול את זה. אם זה...